אחרי שעיצבתי והורדתי את התמונות דרך הוואטסאפ למחשב שלי, אני עוברת לאזור העריכה, לוחצת פלוס על ההיילייט שאני רוצה לעצב, אני אבחר סתם תמונות מתוך הסטורי שהעליתי ועוברת להבא. ואז יש לי אפשרות לעריכת תמונת נושא. אני הולכת לסימון של הגלריה ובוחרת את התמונה שהצבתי, את ההודות. אני בודקת על ידי הגדלה שאני באמת במקסימום. אם אני אעשה יותר אז אתם רואים, השוליים פשוט בורחים. אז אני מוודא שהשוליים בפנים והכל בסדר, שזה יושב טוב בתוך העיגול של ההיילייט, ואני אומרת לו סיום וסיום, ויש לי את ההודות שלי. פה אני יכולה לכתוב קצת עליי נגיד. אני לא אכתוב בדיוק אותו הדבר כמו שרשום למעלה, ואני אומרת לו סיום, ולא עכשיו, ויש לי היילייט חדש, הודות. אם אני רוצה לעדכן אותו, אני אלחץ על ההיילייט עצמו, אם אני רוצה לעצב את הקאבר, 3 נקודות למטה, עריכת הנבחר, ויש לי עריכת תמונת נושא. בואו נשנה את זה לתמונה השנייה, שוב הולכת לגלריה, בוחרת בפגישות, מגדילה, רואה שאני בדיוק יושבת במקום הנכון, אומרת לו סיום וסיום, ופה אני אכתוב לו במקום קצת עליי נגיד 1 על 1 וסיום. שיניתי את תמונת הקאבר שלי, בסדר? והתקנתי אותה. אני רוצה למחוק, אני לוחצת 1 ארוך, אומרת לו מחיקת הנבחר, בהצלחה.